afternoon to everyone, and welcome to Josh Ehrlich's Nusach presentation, both to those of you who are here in our beautiful auditorium and to those of you who are on screen. Josh, I'm going to let you introduce everything, but my usual reminder, if your cell phone has not yet been turned to silent or off, please do that now. And Josh has a lot of melodies for us to sing along with him. I hope we all do that. And welcome to his quartet as well. All right. Thank you so much, Kendra Abramson. Thank you all for being here today. Shabbat Shalom. As was said, I have this lovely quartet, a quartet of singers here. We have Lila Rosen, Gedalia Petter Robinson, and Rebecca Herman. We're going to be doing a couple of choral pieces at the end of the program, but for the most part, this is just congregational singing, and they're going to be singing along from the same music you guys are. So please do join us and sing along, and we're going to get started. Baruch ata Adonai, Eloheinu ve'elohe avoteinu, Elohe Avraham, Elohe Yitzchak, ve'elohe Yaakov, Elohe Sara, Elohe Rivka, Elohe Rachel, ve'elohe הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה, אדוני. מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם, אדוני, מחיה מתים אתה. להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופים ורופא חולים ומתיר עשויים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך מנהיג ומחיה ומצמיח ישוע. ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה, אדוני, מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב, על יד נביאך, וקרא זה על זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לאומת צרפים, לאומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני.
במקומך, מלכנו, תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך? תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד, לעולם ועד, תשכון. תתגדל ותתגדש, מתוך ירושלים עירך, לדור ודור, לדור ודור, ולנצח נצחים. ועינינו תהילנה מלכותך. כדבר אמור בשירנו זכה. על ידי דוד, משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד כל לך, ולנצח נצחים, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד כל לך, ולנצח נצחים, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו, מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול, כי אל מלך גדול, גדול וקדוש אתה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד כל לך, ולנצח נצחים, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. יצמח יצמח משה במתנת חלקו, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המרית עולם, בני ובן בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפח. Yeah.
ולא נתתו אדוני אלוהינו לגויי הארצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי פסילים. וגם במנוחתו לא ישכנו ערלים, כי לישראל עמך נתתו באהבה, לזרע יעקב אשר בהם בחרת. העם מקדשי שבי כולם יספאו וידנגו מטובך, ובשביעי רצית בו וקידשתו, חמדת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. סבאנו מטובך ושמחנו בישועתך. סבאנו מטובך ושמחנו בישועתך. וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת. והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה הישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש שבת. ורצצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ובתפילתם, בהשבת העבודה לדביר ביתך, לדביר ביתך. ותפילתם, ותפילתם, באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. ותחזנה עינינו, ותחזנה עינינו, בשובך, בשובך, לציון ברחמים. ותחזנה עינינו, בשובך, בשובך, לציון ברחמים. הטוב כי לא חלו רחמך, ואמרכם כי לא תמו חסדיך מעולם. קיווינו לך על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים בהם בזמן הזה. בימי מתתיהו, מתתיהו בן יוחנן, כהן
חשמונאי ובניו. כשעמדם מלכות יוון, הרשעה על עמך, על עמך ישראל. להשגיחם לתורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. ואתה ברחמך, ברחמך הרבים, אמרת להם בצרתם. ברחמך הרבים. רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים וטמאים ביד טהורים, ורשעים ביד צדיקים, וזיתים ביד עוסקי תורתך. ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית שועה גדולה ופורקן כהיום הזה. ואחר כן באו בניך לדבר ביתך, ופינו אתך עליך, ותיהרו את מקדשך, והדליקו נרות בחצרות קודשך, וכבו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל לשמך הגדול. ועל כולם יתברך ותרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים יודוך סלע ויעללו את שמך באמת. האל ישועתנו ועזרתנו סלע, ברוך אתה אדוני הטוב שמך, ולך נאה אבותינו. ברכנו בברכה משולשת בתורה הכתובה על ידי משה עבדך, האמורם מפי אהרון ובניו קונים. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך לך שלום. שים שלום בעולם טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל. עמך ברכנו, אהה,
אחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו. תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. שבת שלום. שבת שלום. Guilt and guilt. This Shabbat Chanukah, we encounter parallel stories of bands of brothers. From the Maccabees, we get guilt. And from Yosef's brothers, guilt. In last week's parasha, Yosef's brothers had ripped up his coat, thrown him into a pit, and sold him to be a slave. Now, the tables have turned. Yosef has accused them of being spies and locked them up in confinement. And yet, there is hope that this cycle of vengeance may be broken. Instead of lashing out and blaming their woes on someone else, as they had done with Yosef in their youth, the brothers look within to make things right. Vayomeru ish el achiv, and each man said to his brother, Aval ashemim anachnu, but alas, we are guilty. Alachinu asher ha'inu tzarat nafsho, towards our brother, whose anguish we had seen. Behit chaneno elenu velo shamanu. He had pleaded with us, and we did not listen. Al ken ba elenu hatzara hazot. And therefore, this anguish has befallen us. This is Ashenim, or guilty, from the Choral Torah, 5 books in 4 parts. Beichanenu elenu, elenu.
Yay.
Thank you.